פנימה, חברים. חברים. בואו ניכנס פנימה. שימו לב, חבר'ה. תצוגה דמוקרטית בלב תל אביב, חברים. בלי אנרכיה, בלי אלימות, רק אווירה טובה, רק טוב מה שקורה כאן, וככה זה גם צריך להיות. בואו נספור את המנדטים. איזו אווירה, חברים! עם ישראל חי וקיים! מה נשמע? ברוכים הבאים, כל הכבוד לך. מה שלומך? איך אתה?